יש רגעים בחיים שבהם הלב פועם חזק, מפחד. פחד מהלא נודע, מהכאב, מהשקט שלפני הצעד הראשון. הרגע שבו אתה אומר לעצמך, אני יכול, אני קם, אני לא לבד. נכון, לפעמים נשברים. לפעמים זה קורה באמצע הדרך, ולפעמים עוד לפני שהעזנו להתחיל. בדיוק אז יש מישהו שתופס אותך, לא שואל יותר מדי, מחזיק אותך יציב ומזכיר לך מי אתה. יש רגע של שקט, רגע שבו נותנים מילים לכאב ובוחרים מחדש את הדרך קדימה, לא לבד, יחד. איך כל פעימה מקרבת ואיך נהיינו משפחה.